היי, שלום, ברוכים הבאים. שלום לכולם, שלום. ברוכים הבאים לפודקאסט המשיח ואחרית הימים. שלום עונג יקר. שלום אלון, אח. נו, מה שלומך? מעולה, איך אתה? אני מתרגש, אפילו שאנחנו מקליטים פרק אחרי פרק, אני חוזר להתרגשות של כאילו אני מקליט את הפרק מההתחלה. זה פשוט מדהים איך ההתרגשות הזו כל הזמן קורית. טוב, אז אנחנו בפרק הקודם דיברנו, ככה הכנסנו הקדמה לספר דניאל, דיברנו על ציר הזמן, מאוד לקחנו מספר דברים, לפני הכניסה לארץ ישראל, ראינו איך הדין של גלות מתרחש, איך הוא קורה בעצם בחורבן בית ראשון, באותו חורבן שמביא גלות על עם ישראל, בגלות הזו ראינו שדניאל מגיע לבבל, ושם הוא נבחר להיות חלק מהשירות המלכותי, אלוהים נותן להם שם את הנוכחות שלו, את ההשגחה, את התבונה, את החוכמה, כדי להיות בפסגה של הידע והיכולת. ואנחנו עכשיו נכנסים, ככה מתחילים להיכנס לעומק של ספר דניאל, זה פרק מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד בסיסי בספר דניאל, אז אנחנו נתחיל קודם כל עם הקריאה המופתית שלך, של הכתובים, נקרא את פרק ב', ואז נתחיל לעבור לאט לאט על כל מה שקורה. בשנת 2 למלכות נבוכדנצר, חלם נבוכדנצר חלומות ותתפעם רוחו. ושנתו נהייתה עליו, ויאמר המלך לקרוא לחרטומים ולאשפים ולמחשבים ולכסדים, להגיד למלך חלומותיו, ויבואו ויעמדו לפני המלך. ויאמר להם המלך, חלום חלמתי ותתפעם רוחי. לדעת את החלום. וידברו הכסדים למלך ארמית, המלך לעולם יחיה. אמור את החלום לעבדיך ונודיעך את פתרונו. ויען המלך ויאמר לכסדים, זה הדבר שיצא מלפניי. אם לא תודיעוני את החלום ואת פתרונו, לאיברים תחתכו, ובתיכם ישמו להשפע. ואם את החלום ואת פתרונו תודיעוני, תקבלו מתנות ותשורות וכבוד רב ממני. על כן הודיעו לי את החלום ואת פתרונו. ויענו שנית ויאמרו, יאמר נא המלך את החלום לעבדיו, ונגיד לך את פתרונו. ויען המלך ויאמר, באמת יודע אני כי זמן אתם מנסים לקנות, מאחר שראיתם כי דבר יצא מלפניי. והוא כי אם לא תודיעוני את החלום, אחד הוא דינכם. התכוננתם לאמור לפניי מילת כזב, ודבר נשחט עד שישתנה הזמן. על כן אמרו לי את החלום, וידע כי אכן את פתרונו תודיעוני. ויענו הכסדים לפני המלך ויאמרו, אין אדם על פני הארץ שאוכל להגיד את הדבר שהמלך דורש. לכן לא דרש כל מלך גדול ואדיר דבר כזה מכל חרטום אשף וכסדי. קשה הדבר שהמלך דורש, ואין מי שיוכל להגיד אותו לפני המלך, כי אם האלים אשר מגוריהם אינו עם בשר ודם. על כך חרה אף המלך וחמתו בערה מאוד, ויאמר להמית את כל חכמי בבל. בצאת הגזרה להמית את החכמים, עמדו גם דניאל וחבריו להיהרג. אז פנה דניאל בדברי עצה וטעם אל אריוך רב טבחי המלך, שיצא להמית את חכמי בבל. ויען ויאמר אל אריוך, שר צבא המלך, על מה יצאה הגזרה האכזרית מלפני המלך? אז הודיע אריוך לדניאל את הדבר. וייכנס דניאל אל המלך ויבקש ממנו כי ייתן לו זמן כדי לגלות למלך את פתרון חלומו. אז הלך דניאל אל ביתו וגם לחבריו חנניה מישאל ועזריה הודיע. לבקש רחמים מאלוהי השמיים על דבר הסוד הזה למען לא יומתו דניאל וחבריו עם שאר חכמי בבל. ואז נתגלה הסוד לדניאל בחזון לילה ויברך דניאל את אלוהי השמיים. ויען דניאל ויאמר ברוך שם אלוהים מן העולם ועד העולם אשר לו החוכמה והגבורה. הוא משנה את העיתים ואת הזמנים, מעביר מלכים ומקים מלכים, נותן חוכמה לחכמים ודעת ליודעי בינה. הוא מגלה עמוקות וצפונות, הוא יודע את אשר בחושך והאור שוכן עמו. לך אלוהי אבותיי אני מודה ואותך אני משבח על שנתת לי חוכמה וגבורה, ואתה גם גילית לי מה שביקשנו ממך. את דבר המלך הודעת לנו. אחר הדברים האלה נכנס דניאל אל אריוך אשר המלך מינהו להמית את חכמי בבל. ויאמר לו, אל תמית את חכמי בבל, הביאני לפני המלך, והודיע למלך את פתרון חלומו. נחפז אריוך להכניס את דניאל לפני המלך, ויאמר לו, מצאתי איש מבני גלות יהודה, שיגלה למלך את פתרון חלומו. ויען המלך ויאמר לדניאל, אשר שמו היה בלשצר,
האם יכול אתה לגלות את החלום שראיתי ואת פתרונו? ויען דניאל לפני המלך ויאמר, הסוד שהמלך שואל עליו, חכמים אשפים חרטומים וקוסמים אינם יכולים להגידו למלך. אך יש אלוהים בשמיים המגלה סודות, והוא הודיע למלך נבוכדנצר את אשר יהיה באחרית הימים. זה חלומך ואלה חזיונות ראשך על משכבך. אתה המלך, בהיותך על משכבך, עלו בלבך מחשבות על העתיד, ומגלה הסודות הודיעך את אשר יהיה. ואני, סוד זה נגלה לי, לא בחוכמה שיש בי מעל כל חי, אלא כדי שהפתרון יודע למלך, למען תבין את רעיונות לבך. אתה המלך ראית והנה צלם אחד גדול, צלם ענק אשר זהרו חזק מאוד, עמד לפניך ומראהו היה נורא. ראש הצלם זהב טהור, חזהו וזרועותיו כסף, בטנו ויריחיו נחושת. שוקיו ברזל ורגליו חלקן ברזל וחלקן חרס. וראית אבן שנעקרה שלא ביד אדם, פגעה ברגלי הצלם העשויות ברזל וחרס, וקדשה אותן לעפר. ואז נופצו יחד הברזל והחרס, הנחושת, הכסף והזהב, והיו כמות סגרנות בקיץ. הרוח נשאה אותם ולא נשאר מהם כל זכר. והאבן שפגעה בצלם הייתה להר גדול שמילא את כל הארץ. זה החלום, ועתה נאמר את פתרונו לפני המלך. אתה המלך, מלך המלכים, אשר אלוהי השמיים נתן לך את המלכות, את חוסן, את הכוח ואת הכבוד. ונתן בידך כל אשר בארץ, את בני האדם, את חיות השדה ואת עוף השמיים. וישליטך על כולם, אתה הוא ראש הזהב. אחריך תקום מלכות אחרת, נקלה משלך, ומלכות אחרת שלישית עשויה נחושת ותשלוט בכל הארץ. ומלכות רביעית תהיה חזקה כברזל, וכאשר הברזל מפורר ומנפץ את הכל, וכאשר הברזל משבר, כן תפורר ותשבר מלכות זו את כל אלה. ואשר ראית רגליים ואצבעות שחלקן חרס היוצר וחלקן ברזל, הוא שתהיה זו מלכות חלוקה. יהיה בה מחוזקו של הברזל, כפי שראית, ברזל מעורב בחרס עתית. ואשר היו אצבעות הרגליים חלקן ברזל וחלקן חרס, הוא שהמלכות תהיה חלקה חזקה וחלקה שבירה. ואשר ראית ברזל מעורב בחרס עתית, הוא שאף על פי שהתערבו זה בזה בזרע האנוש, לא יהיו דבקים זה בזה, כפי שהברזל אינו מתערב עם החרס. ובעיני המלכים האלה יקים אלוהי השמיים מלכות שלא תחרב לעולם, מלכות זו לא תעבור לעם אחר, היא תפורר את כל המלכויות האלה ותשים להן קץ, והיא תקום לעולם. ואשר ראית כי מן ההר נעקרה אבן שלא בידי אדם, ופוררה את הברזל, את הנחושת, את החרס, את הכסף ואת הזהב, הנה האל הגדול הודיע למלך את אשר יהיה בעתיד, אמת החלום ונאמן פתרונו. אז נפל המלך נבוכדנצר אפיים ארצה, והשתחווה לדניאל, וציווה להגיש לו מנחת קטורת. ויען המלך לדניאל ויאמר, אמת הדבר כי אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים ואדון המלכים, ומגלה הסודות, כי יכולת לגלות את הסוד הזה. וישא המלך את ראש דניאל ויתן לו מתנות גדולות ורבות, וישלט אותו על כל מדינת בבל, וישם אותו לראש על כל חכמי בבל. ויבקש דניאל מן המלך, וימן המלך את שדרוך, מישך ועבד נגו, על פקודת מדינת בבל, ודניאל נשאר בחצר המלך. מעולה, תודה. אוקיי, פרק מסיבי. כן. אנחנו נתחיל לעבור לאט לאט. נעשה ככה, ניקח מקבצי פסוקים ונתחיל להתעסק איתם. אז בואו ניכנס רגע לסיפור. אנחנו פסוקים א' עד ט' מה שקורה שם בעצם, מלך בבל נבוכדנצר חולם חלום, נבהל, ומבקש מהחרטומים שם והשפים שלו והמחשפים והכסדים, תגידו לי מה חלמתי ומה הפתרון. הוא לא מספר להם מה הוא חלם, אתה יודע, לי זה נראה די מובהק שהוא יודע מה החלום, אבל הוא בעצם עושה להם מבחן. אתם הרי מחשפים, חרטומים, יודעים, מתקשרים, בואו תגידו לי מה חלמתי ומה הפתרון, ואם לא תגידו לי מה הפתרון ומה החלום ומה הפתרון, אתם נחתכים לאיברים, חותך את האיברים שלכם, את הבית הורס ושם הכל להשפעה, בעצם נותן להם גזר דין מוות.
הם מתעקשים איתו, טוב, תספר את החלום, אנחנו נגיד לך מה הפתרון. הוא אומר, לא, אל תקנו זמן. אני רוצה גם את החלום וגם את הפתרון, והם אומרים לו, תשמע, אתה מבקש מאיתנו משהו קשה. בעצם זה לא ביכולת של בני האדם. אתה מבקש משהו שבני האדם לא מסוגלים לעשות, והוא מתעצבן ומטיל גזר דין מוות על כל חכמי בבל. בתוך חכמי בבל אנחנו יודעים מפרק א', נמצא דניאל, מישאל, עזריה וחנניה. הדבר נודע לדניאל, והוא מבקש זמן. זאת אומרת, מה שאני רוצה רגע להתמקד פה, זה בעצם שיש פה מבחן, כישלון במבחן, שמטיל המלך, וגזר דין מוות שמגיע בעקבותיו, וכמו שדיברנו ככה על כל הסיפור והנרטיב התנ"כי, על הדין של המוות שחל עלינו מהבחירות שלנו, אנחנו יודעים שבעצם הפתרון מגיע דרך אלוהים, ובעצם אלוהים הוא המענה לאותו גזר דין מוות. אלוהים, דניאל מבין שהדרך לפתור את זה היא דרך אלוהים, אז אנחנו רואים בפסוק י"ז, אז הלך דניאל אל ביתו וגם לחבריו חנניה, מישאל ועזריה, הודיע לבקש רחמים מאלוהי השמיים על דבר הסוד הזה, למען לא יומתו דניאל וחבריו עם שאר חכמי בבל. זאת אומרת, אנחנו רואים גזר דין מוות, פנייה לאלוהים שיגלה את הסוד, כי הוא זה שיכול לעזור, ואז מגיע המענה בפסוקים י"ט עד כ"ד, מגיע פתרון, ואז נתגלה הסוד לדניאל בחזון לילה, ויברך דניאל את אלוהי השמיים, ויען דניאל ויאמר ברוך שם אלוהים מן העולם ועד העולם, אשר לו החוכמה והגבורה, הוא משנה את העיתים ואת הזמנים, מעביר מלכים ומקים מלכים, נותן חוכמה לחכמים ודעת ליודעי בינה, הוא מגלה עמוקות וצפונות, הוא יודע את אשר בחושך והאור שוכן עמו. לך אלוהי אבותיי אני מודה, ואותך אני משבח על שנתת לי חוכמה וגבורה, ואתה גם גילית לי מה שביקשנו ממך, את דבר המלך הודעת לנו. מה אנחנו רואים פה בעצם? מגיע פתרון, אחרי שדניאל פונה לאלוהים, אלוהים מגלה לו את הסוד הזה, את מה היה החלום של נבוכדנצר ומה הפתרון, ואנחנו רואים שדניאל מוקיר תודה ושבח. הוא מוקיר תודה ושבח, ואפשר לראות פה, אנחנו נראה את זה אחר כך עוד פעם, שדניאל ממש מרוקן מעצמו את היכולת. שהפנייה לעזרה מאלוהים, השבח לאלוהים, וזה לא הוא, זה אלוהים נותן פה את כל הפתרון הזה, ממש דגש לתוך הדבר הזה, ואז ברגע שהוא מקבל פתרון, הוא נכנס בעצם אל אריוך, את אותו שר טבחים, שמופקד בעצם על הגזר דין להעמיד את כל חכמי בבל, ואומר לו שיש פתרון, ואפשר לראות מיד את אותו אריוך נחפז מהר, הוא אומר, נכנס למלך ואומר, אני מצאתי מי שיכול לגלות לך את הפתרון. דניאל מראה לנו בדיוק הפוך, שזה לא הוא וזה אלוהים, ושר הטבחים אומר, אני מצאתי, ישר אני מצאתי. אז רואים פה בעצם את הקונטרסט, ההבדל. וגם את הערכה של אלוהים למי שבעצם יודע שאלוהים בדיוק, זה שנותן לו. בדיוק. ויען המלך ויאמר לדניאל בפסוק כ"ו, אשר שמו בלשצר, האם יכולת לגלות לי את החלום שראיתי ואת פתרונו? ויען דניאל לפני המלך ויאמר, הסוד שהמלך שואל עליו, חכמים, אשפים, חרטומים וקוסמים, אינם יכולים להגידו למלך. אך יש אלוהים בשמיים המגלה סודות, והוא הודיע למלך נבוכדנצר את אשר יהיה באחרית הימים. זאת אומרת, אנחנו רואים פה קודם כל שוב דגש של דניאל, שזה לא ביד אדם, והוא נותן לנו פה כבר הבנה שאנחנו הולכים לראות משהו שקשור לאחרית הימים, והוא אומר לו, אתה המלך בהיותך על משכבך, עלו בלבך מחשבות על העתיד, ומגלה הסודות הודיע את אשר יהיה, ואני סוד זה נגלה לי לא בחוכמה שיש בי מעל כל חי, אלא כדי שהפתרון ייודע למלך, ולמען תבין את רעיונות לבך. שוב פעם, דניאל מדגיש בפני המלך, שזה לא שיש לו איזושהי חוכמה, אלא שזה אלוהים. שוב פעם דניאל מרוקן את עצמו מהיכולת, ונותן את הקרדיט לאלוהים, וזה נראה לי גם המקום גם
לשים על זה רגע דגש ולהגיד שאנחנו מבקשים להודיע שכל חוכמה שמגיעה מאיתנו בספרים האלה, אנחנו מבקשים לייחס את הכל לאלוהים, זה לא אנחנו. אני אישית יודע מה קרה לי עם ספר דניאל, אין לי ספק שאני קראתי את הספר הזה פעם אחת בלי הנוכחות של רוח הקודש, ופעם אחת עם הנוכחות המסיבית, וראיתי את ההבדלים, ואני מבקש פה להגיד שזה, הכל זה יהובה, הכל זה המשיח ורוחו. אמן. ואנחנו מתחילים להיכנס בעצם לתוך החלום, אחרי שדניאל מקבל את הפתרון, אנחנו מתחילים עם פסוקים למד א' עד למד ו', נכנסים לתוך החלום, ומה שאנחנו רואים בחלום, הנה אני שמתי פה, מה שדניאל רואה, הוא רואה בעצם איזשהו צלם פסל, גדול וזוהר, והנה שמתי פה תמונה, ביקשתי דרך אגב מהצלם, שיעשה לי תמונה של צלם, של הצלם, אז אנחנו ככה... שהצלם זה AI, שמי שלא מבין אותנו. נכון, אני קורא לזה כל הזמן בצורה די טבעית, אבל אותו AI, מה שאנחנו רואים לדעתנו זה הצלם, אז ביקשתי ממנו שיעשה תמונה, והנה אנחנו רואים בעצם, פחות או יותר מה דניאל רואה, הוא רואה פסל גדול, הוא רואה את הראש מזהב, את החזה והזרועות מכסף, את הבטן והירכיים מנחושת, ואת השוקיים ברזל, ואת כפות הרגליים ברזל מעורב בחרס, וגם הוא רואה בעצם, הוא רואה אבן שנעקרה שלא ביד אדם, שפוגעת ברגלי הצלם, שעשויות ברזל וחרס, וקדשה אותן לאפר, ואז נופצו יחד הברזל והחרס, הנחושת, הכסף והזהב, היו כמוץ הגרנות בקיץ, הרוח נשאה אותם ולא נשאר מהם כל זכר. והאבן שפגע בצלם הייתה להר גדול שמילא את כל הארץ, זה החלום, ואתה נאמר את פתרונו. שלב ראשון, דניאל מספר, מראה לנבוכדנצר, מה החלום כדי להראות את האמינות ואת העוצמה, וזה הפסל שהוא רואה. רק נגיד שאפשר לראות פה רגע שני דברים, אחד זה את הצלם, את הפסל, שאנחנו יודעים שפסל זה משהו שהוא נברא, לעומת זה אנחנו רואים אבן שלא ביד אדם, משמע רמז למשהו שהוא במעמד של בורא, שאותה אבן היא תפורר בסוף את הפסל, את אותן מלכויות שאנחנו יודעים שהמלכות האחרונה זה רומא, תכף נראה את זה, ושאותו אבן זה בעצם המשיח. אז בואו נרד עכשיו לפתרון. אז הנה בלמד ו' זה החלום, ואתה נאמר את פתרונו לפני המלך. מתחילים עם הפתרון. השלב ראשון, אתה המלך, מלך המלכים, אשר אלוהי השמיים נתן לך את המלכות, את החוסן, את הכוח ואת הכבוד, ונתן בידך כל אשר בארץ, את בני האדם, את חיות השדה ואת עוף השמיים, ושליטך על כולם, אתה הוא ראש הזהב. זאת אומרת, אנחנו מתחילים לראות שבעצם היסודות שדניאל רואה, הן המלכויות שקיימות והולכות להגיע עד אחרית הימים, והמלכות הראשונה, הראש מזהב, היא מלכות בבל, מלכות ששלטה מאזור 609 לפני הספירה, עד מי שמחליפה אותה, המלכות הפרסית, 539 לפני הספירה, אז זה בעצם ראש הזהב, ואז הוא אומר לו, אחריך תקום מלכות אחרת, נקלה משלך, מלכות יותר חלשה משלך, שבעצם משקפת את החזה והזרועות, אנחנו יודעים, הכסף, פרס ומדי, לכן זה גם שתי זרועות, זרוע שמשקפת את החלק הפרסי במלכות הזו, זרוע שמשקפת את מלכות, את מדי. אנחנו יודעים שאותה מלכות פרסית, פרס ומדי, שולטים מ-539 לפני הספירה, עד אזור 330 לפני הספירה, שמי שמחליף אותם, מי שמחליף את אותה מלכות, מלכות יוון, אלכסנדר הגדול, אלכסנדר מוקדון, ואנחנו רואים את זה, ומלכות אחרת, שלישית, עשויה נחושת ותשלוט בכל הארץ, אנחנו יודעים, ההיסטוריה מראה לנו, מלכות יוון, החלק של הבטן והירכיים, הנחושת, מלכות יוון שמולכת בעצם
330 לפני הספירה עד אזור 146 לפני הספירה, זה קרה בשלבים, אבל זה לדעתי התאריך, זה הקרב שבעצם יוון מאבדת את השליטה העולמית. אז זו המלכות השלישית, מלכות יוון, ועכשיו אנחנו יורדים למלכות הרביעית, לחלק האחרון של אותו צלם, והוא אומר לנו פה בפסוק מ', ומלכות רביעית תהיה חזקה כברזל, וכאשר הברזל מפורר ומנפץ את הכל, וכאשר הברזל משבר, כן תפורר ותשבר מלכות זו את כל אלה. ואשר ראית רגליים ואצבעות, שחלקן חרס היוצר וחלקן ברזל, ושתהיה זו מלכות חלוקה, יהיה בה מחוזקו של הברזל, כפי שראית ברזל מעורב בחרס עתית, ואשר היו אצבעות הרגליים חלקן ברזל וחלקן חרס, ושהמלכות תהיה חלקה חזקה וחלקה שבירה, ואשר ראית ברזל מעורב בחרס עתית, ושאף על פי שהתערבו זה בזה בזרע האנוש, לא יהיו דבקים זה בזה, כפי שהברזל אינו מתערב עם החרס. זאת אומרת, המלכות הרביעית, השוקיים שמברזל, וכפות הרגליים שמעורבבים עם ברזל וחרס, זו בעצם אנחנו יודעים מלכות רומא. אותה רומא שמולכת משנת 146 לפני הספירה, עד האבן שמנפצת אותה, עד ביאת המשיח. זאת אומרת, אנחנו יודעים מספר דניאל, שעד ביאת המשיח, אותו משיח שמגיע, שאנחנו יודעים שהוא ישוע, ומנפץ את המלכות הזו, עד אז אנחנו במלכות רומא. זו עובדה תנכית. עובדה תנכית, אנחנו תכף נדבר גם למה אנחנו לא רואים את זה, למה אנחנו לא רואים את זה במציאות, אבל אנחנו לא רואים את זה מסיבה מאוד ברורה. זאת אומרת שבעצם יש שלטון אימפריאליסטי עד מלכות המשיח, זאת אומרת אין פה איזו התפרקות או משהו כזה בדרך, עד שישוע מגיע זה שלטון של אימפריה. זה בעיניי חד משמעי, זה לא אני, זה התנ"ך. אנחנו יודעים שמי שמפיל את המלכות ומפורר דרך רגלי הצלם, את אותה מלכות רומא, זה המשיח, וכיוון שהמשיח עוד לא חזר, זה אומר שאנחנו נמצאים ברומא, ועכשיו נתחיל רגע להיכנס, נעצור רגע בפסוקים האלה ונתמקד רגע במלכות הרביעית, מלכות רומא, כי מה שאנחנו רואים כלפי חוץ זה לא שלטון אימפריאליסטי, ודניאל מלמד אותנו שכן, ואת הפער אנחנו מבינים שהפער בין מה שאנחנו רואים למה שאנחנו יודעים, מה שמשלים אותו זו ההטעיה. אנחנו מבינים שיש הטעיה מאוד כבדה, ותכף נתחיל גם לגעת בזה, אבל אני רוצה רגע לגעת, ותראי איך הכל מתחבר, זה ההיסטוריה של רומא. כשהולכים אחורה לרומא, לבנייה שלה, אז בעצם אנחנו מדברים על 753 לפני הספירה, שם רומלוס מתחיל את העידן הזה של השבעה מלכים. וזה מדהים איך הכל חוזר, יש 7 מלכים שמולכים, אותו רומלוס מקים גם את הסנאט הראשון, בעצם מבין את הדינמיקה מול העם, ואותם מלכים מולכים, בזה אחר זה, עד שיש התקוממות אזרחית, העם לא רוצה יותר מלך, ומתחילה תקופת הרפובליקה, שמתוארכת מ-509 לפני הספירה, עד אזור 27 לפני הספירה, זאת אומרת שבתקופה הזו רומא מוצגת לפחות כלפי חוץ כרפובליקה, ואנחנו רואים, אפשר לראות גם דרך ההיסטוריה הזו, איך לאט לאט שוב פעם ההתחזקות והעריצות עולה על הבמה בזמן שרומא היא רפובליקה. אז אני שמתי פה כמה תאריכים רגע, שבעצם מראים את הביסוס של השלטון הרומי. אז קודם כל, כמו שדיברנו, 146 לפני הספירה, רומא מחריבה את קורינתוס, ומסיימת בפועל את העצמאות הפוליטית של ערי המדינה ביוון, ואלה הופכים להיות תחת שליטה רומית. זה בעיניי המעבר בין הנחושת אל הברזל. עוד תאריך שהוא משמעותי שגם רלוונטי לנו, 63 לפני הספירה, ששם פומפיוס כובש את ירושלים ומסיים את העצמאות החשמונאית שהייתה, יהודה הופכת להיות תחת חסות רומית. וכמו שאמרתי, אפשר לראות כבר בשלבים האלה את
שוב פעם את הביסוס של העריצות. אנחנו רואים ב-49 לפני הספירה, את יוליוס קיסר שעולה, שמורד בהחלטות של הסנאט, פותח את המלחמת אזרחים, מנצח ומכריז על עצמו כדיקטטור לכל החיים, שוב פעם מתחילה לבצבץ, אותה עריצות רומית. 44 לפני הספירה נרצח, בעצם מתחיל מאבק בין המתנגדים לתומכים, אלה שרוצים רפובליקה, לאלה שרוצים את השלטון של הקיסר, ומי שבסוף יוצא מנצח מכל הדבר הזה, זה אוקטביאנוס, היורש של יוליוס קיסר, שעולה לשלטון. תוך כדי זה הוא מנצח את הקרב, קרב אקטיום, שבעצם הוא כובש את מצרים, שהייתה יריבה של רומא, של קליאופטרה השביעית, שחברה גם למרקוס אנטוניוס, שנאבק איתו על השליטה. אותו אוקטביאנוס מביא לסוף הממלכה ההלניסטית, וב-27 לפני הספירה, רומא חוזרת באופן די רשמי להיות שוב קיסרות, אבל רק נגיד שהוא לא קורא לעצמו קיסר, אלא אוגוסטוס, הנעלה, הקדוש, ונותן לרפובליקה חזרה את הסמכויות, אבל לא באמת. כי הוא מקבל את הזכות וטו, מקבל את השלטון לצבא. בעצם מה שאפשר ללמוד פה, שאותם שליטים רומים, אפשר לראות את זה מההתחלה, כבר יש להם ניסיון והבנה, שכדי להשליט אימפריאליזם, צריך לדעת איך את הדינמיקה מול האזרחים. ראינו את שבעת המלכים, ראינו את המרד, הרצון להיות רפובליקה, דמוקרטיה, שלטון הרוב, שוב פעם את העלייה של העריצות, ואז אוקטביאנוס כבר בא משופשף ויודע איך לא לקרוא לעצמו קיסר, אלא לקרוא לעצמו אוגוסטוס, איך לתת להם סמכויות, אבל לא באמת. זאת אומרת, אנחנו רואים איך רומא, האימפריאליזם יודע איך להתנהג מול האזרחים ולתת להם את הכביכול זכויות, כדי באמת להמשיך עם האימפריאליסטיות, כי אחרת זה מביא למרד, ואנחנו יודעים שרומא נהייתה מאסטרית בזה. אנחנו רואים את זה עכשיו, תראה מה קורה עכשיו, שאפילו לא רואים את זה. כי אזרחים נגיד שהם לא מבינים מי באמת השליט, או מי באמת מושך בחוטים, הם לא יכולים באמת למרוד באותו אדם. בדיוק. תן לאזרחים את התחושה של החופש, ותמנע את המרד. רומא יודעת איך להישאר אימפריה, אבל גם לתת את התחושה של חופש ודמוקרטיה, ואנחנו יודעים שראינו פה באבולוציה של רומא, איך הדבר הזה חוזר על עצמו, איך השבעה מלכים, זה מדהים שזה היה שבעה מלכים, וזה שוב פעם חוזר, אנחנו נראה איך זה חוזר עוד הפעם, הדבר הזה עם השבעה מלכים. אז קודם כל זה ההיסטוריה של רומא, מה שבאנו להראות פה בעצם את הביסוס של רומא, ואת המיומנות שלה, גם להשליט דיקטטורה, וגם לתת תחושה של דמוקרטיה וחופש. ואותה רומא מתחילה להתפצל לשתיים, שזה שלב השוקיים. זאת אומרת, השלב השוקיים זה שלב מובהק, הכל ברזל ושתי שוקיים. למה שתי שוקיים? כי אנחנו יודעים שרומא באיזשהו שלב, מרוב שהייתה אימפריה כל כך גדולה, אז דיוקלטיאנוס מחליט שרומא היא כבר גדולה מדי, ונותן לשני קיסרים לנהל אותה. שם זה קורה באופן מעשי. ב-330 לספירה, הקיסר קונסטנטינוס בונה את קונסטנטינופול, אינסטנבול של היום, וקורא לה רומא החדשה, וזה מייצר שני מרכזי כוח, רומא במערב ורומא במזרח, וב-395 לספירה, החלוקה הזו הופכת להיות רשמית, רומא המזרחית, הביזנטית, ורומא המערבית. זה שלב שאנחנו רואים את שלב השוקיים. השלב הבא של רומא, זה כפות הרגליים, 10 אצבעות הרגליים. אז אנחנו יורדים מהשלב של השוקיים, לשלב של כפות הרגליים, 10 אצבעות הרגליים. פסוק מ"א. ואשר ראית רגליים ואצבעות שחלקן חרס היוצר וחלקן ברזל, ושתהיה זו מלכות חלוקה,
יהיה בה מחוזקו של הברזל, כפי שראית ברזל מעורב בחרס עתית, ואשר היו אצבעות הרגליים חלקן ברזל וחלקן חרס, ושהמלכות תהיה חלקה חזקה וחלקה שבירה. זאת אומרת, מה שדניאל מראה לנו, זו שהמלכות הזו הולכת להתחלק. אותה רומא שהייתה אחת והפכה לשתיים, השתיים הופכים להיות 10. זאת אומרת, אנחנו יודעים 10 אצבעות הרגליים, אנחנו נראה גם קשר בין 10 אצבעות הרגליים ל10 הקרניים, וזה גם לא סתם שהוא מפריד, כי קודם כל יש חלוקה של המלכות ל10, זה מה שמספר לנו דניאל, והוא גם אומר לנו שהמלכות הזו, הערבוב בין הברזל לחרס, בגלל שאותה מלכות שהולכת להתחלק ל10, לאותם 10 משפחות ומלכויות, חלקן יהיו חזקות וחלקן יהיו שבירות. בסדר? אז קודם כל אנחנו לומדים, השלב הבא זה אנחנו מבינים שהערבוב הזה בין הברזל לחרס, רובד אחד שלו מדבר על החלוקה ועל זה שמלכות אחת תהיה חזקה ומלכות אחת תהיה שבירה. ומה שאנחנו רואים פה בעצם, אנחנו רואים את רומא מתחילה לשנות צורה. מתחיל חלוקה וגם מתחיל ערבוב. עכשיו זה ערבוב, אתה יודע, תרתי משמע, מתחילים לערבב, מתחילה הטעיה. כי זה כבר משהו שההיסטוריה לא מספרת לנו, נכון? אנחנו לא רואים את זה בהיסטוריה, אנחנו בכלל רואים משהו אחר עכשיו במציאות, אבל דניאל מלמד אותנו שיש פה חלוקה ל10. יש כאלה שחושבים שהחלוקה הזאת תתבצע אחרי המלחמות, אבל אנחנו יודעים שזה לא, אנחנו יודעים מהשחקנים, אנחנו יודעים שהם קודם כל מתחלקים, ולכן גם הפרק אחרי זה מדבר בפרק ז' על הקרניים. הוא לא סתם מפריד, כדי לתת לנו את ההבנה שקודם כל יש חלוקה. קודם כל רומא נחלקת ל10 מלכויות, ומתחילה בעצם לשנות צורה, ופה אני חשוב לי להגיד, זה אומר שאנחנו נמצאים, או שאנחנו נמצאים בעצם בשלב השוקיים, נכון? ואז מה שאנחנו רואים זה בעצם הטעיה כבדה מאוד, מגה הטעיה, או שאנחנו נמצאים בשלב כפות הרגליים, ויש חלוקה של 10 מלכויות, וזה גם מעיד על הטעיה, כי גם את זה אנחנו לא רואים. נכון? לדעתנו זה המצב, אפשר לראות חלוקות כאלה, אפשר לראות את ארצות הברית כמלכות, אנחנו יודעים שזו מצרים החדשה, רואים את זה בדולר, רואים את הברית בעצם של מצרים, בין הפירמידה לאייט, רואים שם את הברית, אנחנו ניגע בסיפור הזה, במאבקים שם עם מלך הצפון ומצרים, אבל אפשר לראות את זה, אפשר לראות את סין, אפשר לראות את רוסיה, רואים שיש איזושהי חלוקה, אבל כמו שאמרנו זה נסתר, ולכן אנחנו בוודאות רואים שיש פה הטעיה, וזה מביא אותי רגע לנקודה שמעתי כמה פעמים שזה עלה מולי, וזה הנושא של האימפריה העות'מאנית והאסלאם. אז ההיסטוריה בעצם מספרת לנו, ההיסטוריה הכתובה, כן, שאנחנו יודעים שגם עוברת גם עדכונים על ידי האימפריה, היא מספרת לנו שבאזור 476 לספירה, רומא המערבית נפלה בידי שבטים, וב-1453 לספירה, רומא המזרחית הביזנטית, היא בעצם נכבשת בידי האימפריה העות'מאנית, אנחנו יודעים שהאימפריה העות'מאנית היא יושבת על האסלאם, והאסלאם נוצר באזור 600 לספירה. זאת אומרת שמה שמוצג לנו זה שהאימפריה הרומית נפלה, ואז עולה האסלאם, ואז באיזשהו תהליך של מלחמת העולם, לאט לאט כל עם מקבל, הרבה מהעמים מקבלים עצמאות, ורומא מתעדה לה
אבל מה לעשות שזה לא ספר דניאל, ולכן אנחנו צריכים רגע ליישב את הסיפור הזה של האימפריה העות'מאנית. אז בואו ניקח את שתי האופציות. אופציה ראשונה, זה שהאסלאם קם מתחת לאף של הרומאים, כן, האימפריה שאנחנו יודעים שדניאל קורא לה האימתנית מכולם, שקוטשת את כולם, ובעצם האימפריה העות'מאנית עולה, והמלחמה הזו מייצרת מצב שאותה האימפריה העות'מאנית הופכת להיות חלק מהאימפריה הרומאית, אותה חלק מה-10. זו אופציה אחת. אופציה שנייה, שאנחנו יודעים כמה האימפריה הרומית מתוחכמת, אנחנו יודעים שהשטן שם עובד, אנחנו יודעים שהשטן מטעה, ואת נכלי השטן ואת עמוקות השטן, ובעצם האופציה השנייה מדברת על הטעיה, שאותה רומא יצרה את האסלאם, היא בנתה אותו, כדי לייצר איזשהו שעיר לעזאזל, כדי לייצר איזשהו רובד של הטעיה, כדי לייצר גורם שיהווה סכסוך ומלחמות עם היהודים ועם הנוצרים, ובעצם בונה את כל הנרטיב הזה שהאסלאם עולה, האימפריה העות'מאנית עולה, והם כובשים את רומא, וככה רומא יורדת מאחורי הקלעים, וזה חלק מהתהליך של ההטעיה וההסוואה. לדעתי, באופן מובהק, מדובר בהטעיה. כן, מכל הבחינות, מכל האופציות, מדובר בהטעיה, כי זה לא תואם את ספר דניאל בשום צורה. או שדניאל טועה ומשקר, ואנחנו יודעים שדניאל הוא נביא מדויק מאוד, ואנחנו יודעים שזה דבר אלוהים, אז זה מבחינתנו לא אופציה. והאופציה שהאסלאם עלה וכבש את רומא, ודניאל לא מתאר את זה, זה נראה שזה לא תואם את הכתובים, ואם זה לא תואם את הכתובים, אז זה שקר, ואם זה שקר, אז מה שהכי מיישב את כל הדבר הזה, זו הטעיה, ואנחנו יודעים שרומא מטעה. אנחנו יודעים שההטעיה קיימת, ראינו את זה גם ב7 באוקטובר, ראינו את החמאס, ראינו מי מקים את החמאס, מי מממן את החמאס, ראינו איך ב7 באוקטובר האימפריה שולטת בשני הגופים, זאת אומרת אנחנו יודעים שהאימפריה יודעת לייצר גוף כדי להשתולל אותו בתוך הנרטיב של המלחמות, וזה מתאים, זה מתאים לרומא, אבל זה חד משמעית, כך או כך אפשר לראות בעצם את ההטעיה הכבדה דרך ספר דניאל, את אותה מלכות רומא שעכשיו נמצאת ומטעה את כולם, וזה מביא אותי עכשיו עוד נושא של הערבוב של החרס והברזל. אז אמרנו, רובד אחד זה בעצם החלוקה ל10 מלכויות, ומה10 מלכויות אנחנו מבינים שיש מלכות חזקה יותר, חזקה פחות, ופסוק מ"ג שבעיניי הוא הפסוק הכי חשוב בפרק הזה, שמדבר על עוד רובד של הערבוב בין החרס עם הברזל, אז אני קורא אותו, ואשר ראית ברזל מעורב בחרס עתית, ושאף על פי שהתערבו זה בזה, בזרע אנוש, לא יהיו דבקים זה בזה, כפי שהברזל אינו מתערב עם החרס. זאת אומרת, מלבד זה שהערבוב הזה מייצג את החלוקה והחלק שביר וחלק חזק, הוא מדבר על הערבוב הזה, ואומר שעל אף שהם מנסו להתערבב, הם לא ידבקו. והוא מדבר על זה, על התערבבות בזרע האנוש. לפסוק הזה אני רואה כמה רבדים של פתרון, של משמעות. רובד אחד זה הרובד הגלוי, הרובד הפשוט, זה הרי שאנחנו יודעים שבעצם המלכות הזו נחלקת, ויש אחת חזקה ואחת שבירה, והם מנסים להתערבב, אותם מלכות הזו, מלכות א', מלכות ב', כדי לייצר בריתות, הם מתערבבים זה בזה, מייצרים חתונות, הם מולידים ילדים, כדי לייצר דבק בין המלכויות. אנחנו יודעים שזה דבר נפוץ בבריתות בין אימפריות, אבל אנחנו גם רואים את זה בספר דניאל, בפרק י"א, הוא מראה לנו את זה פעמיים, גם עם ברניקה, בסיפור של מלך הצפון ומלך הדרום, איך הם מנסים להידבק על ידי בריתות,
וילודה, אנחנו רואים את זה גם עם ברניקה במלך הצפון ומלך הדרום, וגם עם קליאופטרה, שאותו מלך צפון שולח אותה, את הבת שלו, כדי שתתחתן בעצם עם תלמי, וזה לא צולח, והיא בעצם נשארת נאמנה לאותו תלמי המצרי. אז אנחנו רואים את זה גם בספר דניאל, וזה רובד אחד של הפסוק. רובד שני, זה שאפשר לראות, והוא טיפה יותר רחוק, זה שיש פה איזושהי הטעיה, יש פה איזה ערבוב בתוך בני האדם, אוקיי, מנסו להתערבב בתוך בני האדם, אותם שליטים. רובד נוסף שאפשר גם לראות, זה הניסיון של הברזל להתערבב עם החרס, שהחרס הוא חרס היוצר, בעצם הוא משקף את גוף האדם, וזה בעצם הניסיון לערבב אותנו עם רובוטים. שאנחנו רואים את זה במציאות, אנחנו רואים את זה גם בחיבור עם ה-AI, אז יהיה גם ניסיון לערבב את האנושות עם ברזל, וכתוב, דניאל אומר לנו שזה גם לא יצליח. והרובד הנוסף שאני רואה פה, שבעיניי הוא גם משמעותי, זה רובד שמימי, שמדבר על הערבוב של מלאכים נופלים בזרע האנוש, מה שנקרא נפילים. למה אני אומר את זה? כי דיברנו בעצם על התהליך של שינוי צורה, של התערבבות והטעיה. מי אתה זוכר שהוא משנה צורה, מי יכול לשנות צורה, מתערבב עם בנות האדם ומביא להטעיה עד לצורך בחורבן? מלאכים הנופלים. המלאכים הנופלים, נכון, המלאכים הנופלים, שהתערבבו בסיפור נוח עם בנות האדם ויצרו את הנפילים. אני אגיד פה שתכף נתחיל רגע לצלול לסיפור של נפילים ונראה למה זה רלוונטי לאחרית הימים, אבל אנחנו יודעים מספר ההתגלות שמי שיקח את תו החיה אין לו ישועה, נכון? זה כתוב לנו שחור על גבי לבן. נכון. ושמעתי את הנושא הזה אצל ג'יימי וולדמן, ואני מסכים איתו בנושא הזה, שאם לוקחים גם את הסיפור של הקורונה, הרי מי שקיבל את התו הוא מי שקיבל זריקה. מה שלדעתי יכול לקרות עם הסיפור של תו החיה, זאת אומרת זה ילווה בזריקה. ומה שיהיה בזריקה הזו בעיניי, זה תאי דם של נפילים, שלדעתי שזה אותו צורר משיח, שיגיד שעכשיו הרי זה הטעיה שכדי לקבל חיים וחיי נצח צריך לקבל מהדם שלו, וברגע שזה דם של נפילים, אז זה ממש משפיע כבר על הגוף הפיזי, ולכן לדעתי לא תהיה ישועה, הערבוב הזה. כן, לא רק שלא תהיה ישועה, אלא גם נזרקים לאגם האש. כן, נכון, תודה על העדכון החשוב, אבל אני מסכים איתך. זה אומר שאין ישועה, ואני חושב שזה כבר מגיע לרמה הפיזית, זה ערבוב ברמה הפיזית. אז בואו נראה רגע למה אנחנו חושבים שיש פה במלכות הזו של רומא, בסוף שלה, לפני החורבן שמגיע, למה יש פה ערבוב של מלאכים נופלים. בואו נראה רגע פסוק מישעיהו, שאני זוכר שאתה ואני קראנו, איך היינו ככה, פתחנו את העיניים, אמרנו וואו איזה פסוק, כמה מידע יש בפסוק אחד. אם אתה יכול לקרוא לנו את ישעיהו י"ד פסוק כ"ט. כי משורש נחש יצא צפה ופריו שרף מעופף. אז הנה ישעיהו פה במסע פלשת אפילו, אני זוכר, אמרנו איך הוא מביא את זה בתוך מסע פלשת, בתוך איזה משהו כזה שאתה לא מצפה, מגיע איזשהו פסוק כל כך עצום, שאומר שבעצם שמהשורש של אותו נחש, שיוצא ממנו צפה, יוצא ארס, יוצא החטא, והפרי שלו בסוף התהליך, מהשורש, הפרי שלו בסוף הוא שרף מעופף. אנחנו יודעים ששרף זה גם מלאך וגם נחש, זאת אומרת אנחנו יודעים שמהשורש של החטא, בסוף התהליך שלו,
אנחנו יודעים שיש עניינים של מלאכים מעופפים, נחשים מעופפים, ואנחנו רואים את זה בעצם בסיפור של נוח, שזה מתחיל בנחש, שם מתחיל השורש, ומה הפרי? הפרי הוא בסוף מלאכים נופלים, שמתערבבים בבנות האדם ומביאים את הצורך בחורבן ומבול. רק אני אגיד שזו דעה אישית שלי, שמהפסוק הזה אני גם יכול ללמוד שאותו נחש שקיבל לתוכו את השטן, היה סביר להניח שהוא היה מעופף, כן? והדין שלו בעצם זה ללכת על הגחון, כי אנחנו רואים שבעצם זה נגמר בשרף מעופף. אפשר אולי לראות שזה מתחיל בשורש של נחש מעופף, שמוליד שורש של צפה, שמסתיים בסוף בנחש מעופף, רק שמי מי. אבל זה בעיניי הפסוק הזה הוא פסוק גאוני, אבל הוא מלמד אותנו בעצם על התהליך. עכשיו בוא נראה למה יש נפילים באחרית הימים לדעתנו. אז בוא תקרא בבקשה, נחזור לספר בראשית, פרק ו', פסוקים ב' עד ד'. ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחרי כן. אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם הם הגיבורים, אשר מעולם אנשי השם. יופי, אז הנה אנחנו רואים את השלב הזה שמגיעים, ויראו בני האלוהים, אותם מלאכים, את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. זאת אומרת, אנחנו רואים ערבוב בין מלאכים נופלים לבנות האדם, שמולידים את הנפילים, שהיו בארץ בימים ההם, וגם אחרי כן. ממש פסוק מאוד ברור, שגם אחרי כן, אשר יבואו בני האלוהים, אותם מלאכים, נופלים אל בנות האדם וילדו להם הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. זאת אומרת, אותם נפילים שנולדים לערבוב בין בני האלוהים לבנות האדם, הם הגיבורים, הם בעצם קוראים את התיגר על אלוהים, והם אנשי השם. מה זה אנשי השם? זה בעצם האנשים בעלי המעמד, המפורסמים. המיודעים, בדיוק, המיודעים. אז אנחנו יודעים, דרך הפסוק הזה זה רמז אדיר, שגם באחרית הימים יהיה לנו ערבוב בין מלאכים נופלים לבנות אדם שיוציאו נפילים, וזה אותם מפורסמים, אותם אנשים בעלי מעמד וכוח שאנחנו רואים, זה רמז גדול. בואו נראה מה זה אומר אחרי כן. אנחנו כבר רואים את זה, כבר במלכות נמרוד אפשר לראות רמז על הגיבורים. אנחנו יודעים שבמלכות בבל של נמרוד, אחרי המבול, כבר בנו אותם מהר מאוד את המגדלים, ממש קראו להם, ממש במודעות, לאותם שדים, למלאכים נופלים. בואו נקרא בבקשה את בראשית י' פסוקים ח' ט'. וכוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ. הוא היה גיבור ציד לפני יהובה, על כן יאמר כנמרוד גיבור ציד לפני יהובה. ותהי ראשית ממלכתו בבל, וערך ועקד וחלנה בארץ שנער. יפה, אז הנה, אם חזרנו לבראשית, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם, והנה כוש ילד את נמרוד, שמתחיל להיות גיבור בארץ, ולדעתי זה רמז לזה שגם שם יש סיפור עם מלאכים נופלים. עכשיו אני לוקח אותך לפני הכניסה לארץ המובטחת, סיפור המרגלים, שאותם מרגלים שמשה שולח לטור את הארץ, את 12 המרגלים. בוא נראה מה אותם 10 מרגלים שחוזרים, מה הם מספרים. תפתח לנו במדבר י"ג פסוק ל"ב. ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים בני ענק, מן הנפילים ונהיה בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. אז אי אפשר להתבלבל. בכניסה לארץ המובטחת הם רואים נפילים, הם רואים אותם נפילים בני ענק, ומאבדים אמונה שאפשר בכלל לכבוש את הארץ, אבל לצורך העניין שלנו עכשיו אנחנו רואים שיש פה נפילים. בוא נראה עכשיו על הקשר בכתובים בין הימים של נוח לבין אחרית הימים. אם אתה יכול לקרוא בבקשה את מתי כ"ד 37.
כי ימי נוח כן יהיה בואו של בן האדם. כמו שבימים קודם למבול היו אוכלים ושותים ומתחתנים עד היום שנכנס נוח לתיבה, ולא ידעו עד שבא המבול וסחף את הכל, כך יהיה גם בואו של בן האדם. אז הנה בצורה ברורה, כי ימי נוח כן יהיה בואו של בן האדם. מגיד מראשית אחרית. בדיוק. אז אנחנו רואים פה שבעצם התקופה של נוח היא מקבילה לתקופה של ההגעה של המשיח, ואנחנו יודעים שבתקופה של נוח היו נפילים, וגם אחרי כן, ואנחנו יודעים גם שבעצם המלכות של המשיח היא בעצם הארץ המובטחת, שאותה ארץ מובטחת מהסיפור של המרגלים, היא רק צל ותבנית למלכות האלף, למלכות המשיח שהולכת להגיע, ואנחנו רואים גם שם בצל והתבנית, אנחנו רואים שגם לפני הכניסה לארץ המובטחת, מה הם רואים? הם רואים נפילים. אז אם אנחנו יודעים שנוח הוא סיפור מקביל בתקופה לסיפור של ההגעה של ישוע, וגם הכניסה לארץ המובטחת הוא סיפור מקביל לפני המלכות שמיים של ישוע, אז אנחנו יודעים, אנחנו מחברים את שניהם, אנחנו יודעים בוודאות שיש פה נפילים. שיש פה נפילים, זאת אומרת שיש פה ישויות שיודעות לשנות צורה, שסביר להניח שהם נמצאים בתפקידים בעלי שם. אנחנו חקרנו את זה, ממליצים לחקור על זה, צריך פה לעשות מתיחות מאוד לתודעה, ממש שפגת לתודעה, אבל זו האמת, וחשוב להגיד אותה. רק אתייחס להתנגדות, ששמעתי בעניין הזה, זה שאין פה נפילים, מדובר רק על העבר. רק על העבר, למרות שראינו בוודאות שגם אחרי כן, אבל הטענה בעצם מגיעה מתוך איגרת יהודה ומהאיגרת השנייה לפטרוס. בואו נקרא רגע את איגרת יהודה בפסוק ו'. ברצוני להזכיר לכם דברים שפעם ידעתם היטב, שיהובה אחרי הושיעו את העם מארץ מצרים השמיד את אשר לא האמינו, ואת המלאכים אשר לא שמרו את מעמדם הרם כי אם עזבו את מעונם, שמר בחבלי עולם ובאפלה למשפט היום הגדול. אוקיי, זאת אומרת, בתוך ההתנגדות, אני שמעתי שהנה המלאכים שלא שמרו את מעמדם הרם, אותם מלאכים נופלים, הם נשמרים בחבלי עולם עד יום הדין. זה מחוזק על ידי פטרוס, בואו נקרא את פטרוס, השנייה לפטרוס בפרק ב' פסוק ד'. הן אלוהים לא חס על המלאכים החוטאים, אלא הורידם אל תחתיות ארץ ונתנם בחבלי אופל לשמרם למשפט. וגם על העולם הקדום לא חס, אבל באביו מבול על עולם של רשעים, שמר את נוח, מטיף הצדק, והשיבה אשר עמו. את הערים סדום ועמורה שרף לאפר, לאחר שדן אותן למהפכה, בשימו אותן לדוגמה, לעתידים לעשות רשעה. יפה, אז הנה, גם פה המלאכים החוטאים מורדים אל תחתיות הארץ ונמצאים בכבלים עד למשפט, אבל זה היה נכון אם אלה היו המלאכים הנופלים היחידים. אם זה היחיד, אז כן, אבל לא סתם השנייה לפטרוס מדגיש לנו שמדובר בעולם הקדום, שבמה שהיה בעולם הקדום, אנחנו מבינים שהוא חוזר על עצמו גם פה, וכדי להראות שעדיין יש מלאכים מורדים, ולא כולם שמורים בכבלים בתחתיות הארץ, אז אפשר לראות את התשובה בספר התגלות, פרק י"ב, פסוק ז', בוא נקרא. מלחמה התחוללה בשמיים, מיכאל ומלאכיו נלחמים בתנין, והתנין נלחם ומלאכיו. הם לא התגברו וגם מקומם לא נמצא עוד בשמיים. אז הושלח התנין הגדול, הנחש הקדמוני, הנקרא מלשין ושטן, המטעה את כל תבל, הוא הושלח ארצה ומלאכיו הושלחו איתו. אז הנה, אנחנו יודעים שזה קשור כבר לתקופה שהולכת לבוא. וגם להטעיה שראינו. בדיוק, שהוא מטעה את כל תבל, מעולה, מעולה. אז הנה ההטעיה, אנחנו רואים פה גם את ההטעיה, וגם כשהוא מושלח ארצה, אנחנו יודעים גם, אנחנו נראה את השלב שלדעתנו הוא מושלח ארצה, אנחנו יודעים שמלאכיו הושלחו איתו. הנה עדיין יש מלאכים מורדים. זאת אומרת שהפסוק הזה מראה שעדיין יש מלאכים מורדים, וזה מראה לנו ומחבר אותנו לזה
אנחנו מבינים שיש פה נפילים, ואנחנו מבינים באיזה עמדות הם נמצאים, וכמו שאמרת, מטעה את כל תבל. יש הטעיה כבדה מאוד על כל תבל, ועובדה, שאתה אומר שיש אימפריה עולמית, אומרים לך קונספירטור, וגם אנשים מתוך שמאמינים בכתובים, וזה הכי מפתיע, כי זה דניאל מראה לנו את זה. אני אגיד שאני לא חקרתי את דניאל, ואז את האימפריה. אני קודם כל נחשפתי לאימפריה, ואז דניאל, זה היה מדהים. אמרתי, וואו, פשוט כל מה שגיליתי כביכול לבד, פתאום דניאל מראה לי את זה בצורה חד משמעית. גם הסטיגמות האלה שבעצם הם מדביקים, זה גם בעצם תהליך שהם הביאו לציבור, כדי באמת להפריד. נכון, דיברנו על זה בפרק הראשון, על הקונספירטור וקונספירציות, וזה בעצם איזה מונח שהם הטביעו אותו כדי לייצר הגחכה, ולשים אותך באיזה תבנית מסוימת, שכן, הם מכירים את הקונספירטורים, תקראו את דניאל, כל האנשים שמאמינים בספר דניאל, אני מזמין אתכם, הנה, לראות מה דניאל מלמד אותנו, שאנחנו נמצאים בתוך אימפריית רומא. טוב, אז זה בעצם מסיים אותנו עם החלק הרביעי של המלכות, את הברזל והחרס, זה מלמד אותנו על רומא, כמו שאמרתי, דיברנו על ההיסטוריה של רומא, איך היא מתחילה כמלוכה, הופכת לרפובליקה, חוזרת להיות לאט לאט, העריצות חוזרת, איך רומא הופכת להיות מיומנת בלהיות עריצה יחד עם זכויות והשליה של דמוקרטיה. דיברנו על השלב הזה שעובר משלב השוקיים, רומא המזרחית והמערבית, איך הוא עובר לשלב של חלוקה ל10 אצבעות הרגליים, חלוקה שיש בה ערבוב, יש בה הטעיה, דיברנו על מלבד זה שמה שהכתוב מלמד, שיש חלק, מלכות אחת חזקה, מלכות אחת שבירה, הוא מראה לנו את הנושא הזה של הערבוב עם זרע האנוש, דיברנו על כל הרבדים, שהפסוק הזה יכול להראות, מלבד להתחברות ביניהם כבריתות חתונה וילדים, כדי לחזק את האימפריה, ראינו עוד כמה רבדים, וסיימנו בסוף עם הרובד הזה של המלאכים הנופלים, שמלמד אותנו על אותה רומא שנמצאת, ועכשיו אנחנו רוצים לראות איך המלכות הזו נופלת, ואנחנו נחזור לסיפור הזה קודם כל לפסוק למדלת, מה דניאל רואה בחלום. אז אני מקריא, וראית אבן שנעקרה שלא ביד אדם, פגעה ברגלי הצלם, העשויות ברזל וחרס, וקדשה אותן לעפר. ואז נופצו יחד הברזל והחרס, הנחושת, הכסף והזהב, והיו כמוץ הגרנות בקיץ, הרוח נשאה אותם, ולא נשאר מהם כל זכר. והאבן שפגעה בצלם הייתה להר גדול, שמילא את כל הארץ. אז זה מה שהוא רואה בחלום, ועכשיו בואו נלך לפתרון, ובימי המלכים האלה, יקים אלוהי השמיים מלכות שלא תחרב לעולם. מלכות זו לא תעבור לעם אחר, היא תפורר את כל המלכויות האלה ותשים להן קץ, והיא תקום לעולם. ואשר ראית כי מן ההר נעקרה אבן שלא בידי אדם, ופוררה את הברזל, את הנחושת, את החרס, את הכסף, את הזהב, הנה האל הגדול הודיע למלך את אשר יהיה בעתיד, אמת החלום ונאמן פתרונו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בשלב שהמלכות הזו מתנפצת, ובחלום כתוב לנו שאותה אבן שלא ביד אדם פוגעת ברגלי הצלם, העשויות ברזל וחרס. זאת אומרת, היא פוגעת ברומא בשלב הזה של החלוקה ל10. אז מתי זה קורה? אנחנו יודעים שמה10 אצבעות האלה הולכים לצאת 10 מלכים, אנחנו נראה את כל התהליך הזה של איך זה הולך להיות, אבל אנחנו מבינים אותה אבן שהיא לא ביד אדם, זאת אומרת מעמד של בורא, שפוגעת במלכות הזו. ובנקודה הזו, מלבד זה שהכתוב מספר לנו שזה אבן שהיא לא ביד אדם, כרמז למעמד של הבורא, ואנחנו יודעים שזה בעצם מלכות המשיח, אנחנו רואים פה רמז לסיפור של דוד וגוליית.
נכון? אותו דוד, איך הוא מפיל את גוליית? עם האבן. נכון. וזה בעצם צל ותבנית לאותה אבן שמפילה את המלכות, לאותו משיח בן דוד שמפיל את המלכות, ואפשר למצוא פה, אם זה מתחבר למה שדיברנו בפעם הקודמת, אז אם דוד מפיל את גוליית וגוליית הוא נפיל, אפשר לגזור מזה ולהבין שמי שבסוף יעמוד בראש המלכות של רומא, אותו צורר משיח, זה מרמז שגם פה מדובר בנפיל, וזו האבן שמפילה אותו, וזה גם נותן לנו עוד ראיה לטבע האלוהי של המשיח. אותה אבן שאנחנו נראה בפרק ז', שזה באופן מובהק, המשיח שבא על ענני שמיים, אז אנחנו מקבלים פה עוד איזה ככה ראיה לטבע האלוהי של המשיח, וכתוב לנו שמהרגע שזה קורה, המלכות היא לא תעבור לעם אחר, והיא תקום לעולם. היא תקום לעולם ולא תחרב לעולם. מה שזה אומר שפעם אחת שאני שם לב שמתחילה לחדור איזושהי הטעיה, ובהתחלה התייחסתי בביטול לזה שאנחנו נמצאים בסוף מלכות האלף של המשיח. ואני רואה שזה תופס תאוצה, וזה עצוב קודם כל, כי אם ככה נראה את המלכות של המשיח, ואיפה המשיח, כן, אבל הפסוק הזה אומר לנו בצורה מפורשת, שהמלכות של המשיח כשהיא מגיעה, היא תקום לעולם ולא תחרב לעולם. וכיוון שאנחנו לא רואים פה את מלכות המשיח, אז אנחנו מבינים שהדבר הזה בטל, וצריך לצאת בכלל מהאפשרויות, ועצוב שהדבר הזה בכלל עולה. אוקיי, והדבר השני זה שמי שמפיל את המלכות הזו זה המשיח, וכיוון שהמשיח לא חזר, אז אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים במלכות רומא, וחשוב שוב להדגיש את זה, ומי שמלמד משהו אחר צריך לשים לב לדברים האלה, כי דניאל מסביר את זה בצורה מאוד מאוד מובהקת. אז יש טענה שישוע כבר הגיע, אז איך הוא לא ריסק כבר את המלכות בעצם? איך הוא לא באמת מולך ונגמר הסיפור? נכון, זו נקודה חשובה, כי אנחנו יודעים שישוע הגיע, ונצלב ונדחה על ידי עם ישראל, ונצלב על ידי הרומאים. איך זה בא עם הנבואה? כי הנבואה אומרת שאותה אבן לא בידי אדם, מגיעה ומנפצת, והנה ישוע הגיע, והוא לא ניפץ, אז איך זה מתיישב בעצם עם הדבר הזה? אז קודם כל, כמו שאנחנו יודעים, ישוע מגיע פעמיים. פעם אחת מגיע לאדמה הזו ככהן מחפר, ובפעם השנייה שהוא דורך פה על האדמה, הוא מגיע כמולך. כמו שהכתוב מלמד אותנו, בזכריה מגיע עני רכוב על חמור, וכמו שנראה בדניאל, בהגעה השנייה מגיע על ענני שמיים. נכון, אני יכול גם להוסיף שבעדות שלי, לדוגמה, אני קיבלתי איזה שישוע הוא משיח בן דוד ובן יוסף, הוא נזרק ונדחק כמו בן יוסף, ובא אחרי זה כמו דוד מולך. מדויק, והכתוב מראה לנו את זה, על ההגעה הראשונה והתחייה, ואחרי זה ההגעה השנייה, אפשר לראות את זה אפילו בספר בראשית. בוא נחזור על המלחמה בעצם, בין המשיח לבין השטן, בסיפור עם הנחש. בוא נראה את זה בבראשית ג' פסוקים י' עד ט"ו. ויאמר יהוה אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, על גרונך תלך, ועפר תאכל כל ימי חייך. ויבא אשית בינך ובין האישה, ובין זרעך ובין זרעה, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. אז הנה אנחנו רואים את האיבה בין המשיח לשטן, ואנחנו רואים שיש פה, פעם אחת יש מכה בעקב, נכון, הנחש ייתן מכה בעקב, ואז יקבל מכה בראש, שזה בדיוק מתיישב עם הנבואה המשיחית, שהוא מגיע בפעם הראשונה, מקבל מכה בעקב, שזו הצליבה, שדרכה בעצם יש לנו עכשיו סליחת חטאים
זכות לחיי נצח, על ידי האמונה בישוע ובתחייה שלו, והוא חוזר לתת את המכה בראש, לאותה רומא דרך אגב. מגיע לרומא, מכה בעקב, מגיע ככהן, ואז חוזר למכה בראש, מפורר דרך אגב את אותה רומא. נכון. ואז מקים פה את מלכות המשיח, אנחנו גם נראה את זה, שגם דניאל מראה לנו גם את זה, בפרק ט', את הסיפור הזה של המשיח מגיע, נקראת, ומי זה אותו צורר משיח, שהוא מגיע מעם נגיד הבא, הוא כותב, זאת אומרת שהוא מגיע, הנגיד הבא, הוא מגיע מאותו עם, מאותה רומא, אז זה לשאלה שלך. טוב, אז אחרי שראינו בעצם את הסגירה של רומא, אז אני רוצה רגע, אתה יודע, דיברנו הרבה על האימפריה הרומית שמציג דניאל, דיברנו פה על דברים גדולים, אז בוא רגע נקרקע את זה ונגיד מה קורה במציאות, הרי אם עכשיו אני אגיד לך, תיקח מישהו ככה באקראי מהיישוב, ותשאל אותו איך הוא רואה את המרחב, איך הוא מגדיר אותו מבחינת שליטה, מה קורה שם, ונניח רגע שאותו אחד צורך את הידע שלו דרך הטלוויזיה ודרך התקשורת, אז סביר להניח שהוא יגיד לך שיש פה דמוקרטיות, יש פה מדינות, ויש עולם שלישי. הפצצנו את איראן, ועשינו ככה, וחיסלנו את ההוא. כן, כזה, יש את הציר רוסיה נגד זה, וההוא נגד זה, ויש פה בכלל מלא מדינות, ואם נגיד לו שזה לא המציאות, אלא שיש פה אימפריה עולמית אחת ששולטת, אז סביר להניח שהוא יגיד שזה קונספירציה וקונספירטורים וככה וככה, וזה לא מתיישב. אז אנחנו נחזור ונגיד שזו המציאות התנ"כית, ואנחנו יודעים שזו המציאות, ואם מישהו לא רואה אותה כי הוא לא חקר, אז הוא פשוט נמצא תחת הטעיה כבדה, וכמו שראינו, השטן מטעה את כל תבל, ואנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בשלב הזה של ההטעיה, אבל מה שאני רוצה לדבר זה איך ההטעיה הזו בעצם, איך היא התבצעה, עד כמה שאנחנו יכולים רגע לתאר, כי אנחנו יודעים שקורים שם דברים גם מאחורי הקלעים, אז איך זה מתיישב? אז נגיד קודם כל שאנחנו הולכים עם דניאל, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים באימפריה הרומית. נכון. וזה פשוט אימפריה ששינתה את סגנון השליטה שלה. נכון, אנחנו ראינו בסיפור של רומא מההתחלה, איך הסיפור הזה של עריצות מול דמוקרטיות, איך רומא לומדת לשלב את זה, ראינו את זה בשיא ב-27 לפני הספירה, איך אוקטביאנוס משנה מקיסר לאוגוסטוס, איך הוא נותן להם חזרה את השלטון לסנאט, אבל לוקח את זכות הווטו, איך רומא יודעת להסוות את הדיקטטורה. אז קודם כל ראינו את המיומנות של רומא, אחרי זה המשכנו ודיברנו על הנושא הזה של, אפשר לראות את הנושא של, סליחה לא דיברנו, אבל דיברנו בתחילת הפרקים, על הנושא שבעצם רומא קלטה את התנועה המשיחית, מתחילה לעלות ואז היא מתלבשת עליה, בעצם היא מתחילה להתלבש על הנושא הזה, ומייצרת, לוקחת בעלות כביכול על הנצרות, ומייצרת דברים שהם רחוקים מאוד ממה שישוע מלמד. אנחנו רואים את זה בעיקר היום דרך הוותיקן, דרך הכנסייה הקתולית, שזה, לא רוצה להכליל, אבל בגדול, זה לא אותו ישוע שאנחנו מדברים עליו. המשכנו וראינו גם מעבר לזה שהם התלבשו על הנצרות ושינו והוסיפו מלא דברים כי הם ראו שהתנועה הזו משתלטת, אז ראינו בעצם את המיומנות שלהם להשתלט על זה, ויחד עם המיומנות להסוות את הדיקטטורה דיברנו על הנושא של האסלאם והאימפריה העות'מאנית, והראינו שסביר להניח שזה משהו שהם בנו עם המיומנות הזו, והם יצרו בעצם את הנרטיב הזה של אימפריה העות'מאנית. אני לא אומר שלא הייתה מלחמה, אני רק אומר שהם יודעים טוב מאוד לייצר אותה, וזה חשוב להגיד, כי הרוגים יש, מלחמות יש, רק מה עומד מאחורי הדברים האלה, אנחנו לומדים שעומדת מערכת מאוד מתוחכמת, שיודעת להשתמש גם באזרחים,
תמימים, וזה מגיע להמון המון רמות, הם פשוט מיומנים בזה, שבשכבות למטה, באמת הדברים הם מאוד תמימים, אבל כשעולים למעלה, אנחנו מבינים שזה משהו הרבה יותר מאורגן, אז דיברנו בעצם על היכולת שלהם בעצם, לייצר מצב שרומא נכבשה על ידי האימפריה העות'מאנית, משהו שלא מוצג לנו בדניאל, שמעיד לנו על ההטעיה. אז ראינו בעצם איך אותה רומא מתחילה להסוות עצמה על ידי ההפסד לאימפריה העות'מאנית, ואז לאט לאט בתהליך כזה די מבוקר, דרך מלחמת העולם הראשונה, להתחיל לאט לאט לעבור דמוקרטיות ומדינות ועצמאות, אבל אנחנו יודעים שמאחורי הקלעים זה לא המצב, וחשוב להגיד, תראה שאם הסיפור הזה נכון, אז האסלאם קם ב-600 לספירה, והמפלה קורית מאות שנים אחרי זה, וזה עוד משהו שחשוב להגיד על רומא ועל כל השליטה, מלא סבלנות. מלא חשיבה קדימה, מלא תכנון, רואים שזה מלחמה רוחנית, שזה לא בני אדם. ראינו גם בספר ההתגלות שבבל היא המולכת על מלכי הארץ, אנחנו יודעים שמדובר בישויות רוחניות, שהמלחמה היא בשמיים, אז אנחנו רואים פה מלא סבלנות, מלא תכנון, והם יודעים איך לחשוב המון קדימה, ובעצם אותה רומא עם המיומנות הזו והיכולת להסוות, מחליפה את צורת השלטון, משלטון של עריצות לשלטון דרך דמוקרטיות. ואיך היא עושה את זה? היא בעצם עושה את זה דרך הממשלות, דרך השליטה בתוך הממשלות, והאזרחים חושבים שהם בוחרים נציגים מתוך העם, אבל הלכה למעשה הם בוחרים גם מימין וגם משמאל, גם מפה, גם משם, נציגים של האימפריה. אז ככה, זה טכניקה אחת שבהם הם שולטים, לאותו שצריך בעצם כלי לתווך את המציאות, אז זה דרך אחת, ואנחנו יודעים שהם עושים את זה ברובד מאוד מסודר, את השליטה ואת הכניסה למוסדות, אנחנו יודעים את זה שזה דרך הארגון של הבונים החופשיים, שבעיניי הוא אחד הארגונים המרכזיים בתוך האימפריה, ארגון שיש לו יודע הרבה ידע איזוטרי, הם יודעים להנחית המון מנהיגים בכל הממשלות. אפשר להגיד שהם המוציאים לפועל של העניין הזה. כן, הם מוציאים לפועל, זה ארגון מאוד כבד, שגם אותו, אם מי שחוקר ברובד ראשוני, הוא יראה ארגון עם מטרות צדקה ותמיכה, וזה המיומנות של רומא, זה הסוואה בעצם. יש גם כאלה ממש שם, גם שלא יודעים את העומק של הדבר הזה. כן, זה כמו הרפואה, גם ברפואה, אתה תראה המון רופאים תמימים שפועלים ממקום טוב, גם אפילו מזריקות קורונה, שאנחנו יודעים שזה זריקות עם רעלים, הרבה אנשים פועלים מתמימות, כי בשכבה הראשונה זה תמיד מוצג כמשהו לטובת הציבור, משהו עם ערכים מאוד מאוד גבוהים, וזה המיומנות. אז אנחנו יודעים שדרך הבונים החופשיים, מי שלא חקר, שיחקור את הבונים החופשיים, המידע היום פתוח בתוך הרשת. עוד מסדר, דרך המון מסדרים, הם בעצם מנהלים את האימפריה הזו, אז אמרנו הבונים החופשיים, גם מסדר הישועים, תראה שמשתמשים עוד פעם, רוכבים על המילה ישוע, הם יודעים בדיוק את האמת, הם יודעים איך לרכב עליה, הם יודעים איזה שם ממגנה את האנשים, וזה אותו מסדר דרך שמסק הרבה עם ביון. אז זה פשוט לחשוב על הדברים בצורה של מקרו. מי שחושב שממשלה יכולה לשלוט באזור מסוים, אז שמדברים על האימפריה הרומית, האימתנית, אותה זו שמפוררת, קראנו שיודעת לשבור את כולם, בטח שיכולה לשלוט על שטחים מאוד מאוד גדולים, וגם דרך, ראינו את זה גם באחד הפרקים, הפורום הכלכלי העולמי, אנחנו רואים שם שהם הרבה מאוד כביכול יריבים, הם חברים בפורום הכלכלי העולמי, וגם דיברנו על מאיפה היכולת הזו, איך החשיבה העתידנית הזו, הסבלנות. אז התחלנו לדבר על הנפילים, הראינו מספיק רמזים, שמי שבשלטון שם, מי שנמצא בקצה של הפירמידה של השליטה הרומית, זה נפילים, זאת אומרת שמדובר בישויות מאוד חזקות, דיברנו על לשנות צורה, ונפילים זה לא בהכרח ענקים פיזית, זה יכול להיות גם ענקים רוחנית, אנחנו יודעים
הימים האלה הם יותר מתוחכמים, הדברים נעשים יותר בתחכום, אז אם בפעם הקודמת הנפילים היו מאוד מאוד פיזיים, עכשיו אני חושב שהיכולת שלהם היא הרבה יותר רוחנית, זה לא בהכרח שאותם נפילים חייבים להיות ענקים גם פיזית, אלא זה נראה שהפעם מדובר במשהו רוחני. אז אמרנו גם, אז זה מתחיל לתווך את המציאות, ודיברנו על זה שרומא בעצם נמצאת מאחורי הקלעים, זה בשלב של אצבעות הרגליים. שאותה רומא בעצם התחלקה מהרומא של קיסרות 1 ל-2, לשוקיים, אחר כך ל-10, ואפשר לראות את זה גם, אפשר לראות, רואים את סין כסוג של, דיברנו על זה של נראית כמו מלוכה, פועלת כמו מלוכה, אנגליה שמראה את זה בצורה מאוד ישירה, שזה מלוכה, גם משפחה שאנחנו יודעים, שחוקרים עליה, שהיא מאוד מאוד מחוברת למנגנון של השליטה העולמית, ארצות הברית כמובן ששולטת גם בישראל, רוסיה, גם שם פוטין נראה כמו מישהו שמתנהג כמו מלך, צפון קוריאה ממש כבר, גם הוא ממש בצורה קיצונית, הוותיקן אנחנו יודעים שנמצאת בראש ההיררכיה, דיברנו על טורקיה, מדינות ערב, אז אפשר לראות שיש שם דיקטטורות בהסוואה של דמוקרטיות, ואנחנו יודעים שבשלב הזה יש להם כוונה לעשות סדר עולמי חדש, ראינו את זה גם בפרקים הקודמים, ואנחנו מבינים מה זה הסדר העולמי החדש, זה לייצר בעצם מלחמה, משבר כלכלי, כאוס, כדי בסוף לייצר ממשלה עולמית אחת, בראשותו של צורר המשיח. אז זה מה שאנחנו רואים כרגע במציאות, ואפשר היה לראות את זה בקורונה, נכון? בקורונה זה, אני אישית בקורונה קלטתי את האימפריה. כן, רואים את השליטה ממש רחבה שלהם על כל העולם. כן, זה היה ממש, ראינו איך כולם, קודם כל ראינו איך הם מאוחדים בקורונה. ראינו איך כולם מאוחדים, כולם מדבררים את אותם מידעים, התקשורת בכל המקומות, פתאום כל המלחמות האלה שמו אותם בצד, כולם היו תחת אותה מטרה, הקורונה, ההכתרה, אנחנו יודעים שזה הכתר, אז ראינו בקורונה וראינו גם באופן ספציפי לנו כעם ישראל, ראינו את 7 באוקטובר, ראינו איך השליטה היא אבסולוטית על כל המוסדות, ראינו איך אותו גוף שולט גם בחמאס וגם בישראל, ראינו את התאום, ראינו את האבסורד, כן, האבסורד שהיה, אם באותה קורונה שלחו לנו SMS, עשית אפצ'י ליד מישהו, לך כנס להסגר שבוע, ואז ב7 באוקטובר, 6,000 מחבלים נכנסים, עם כפכפים וכזה, חמור. וחמור. צריך להגיד על חמור גם. כן, חמור וגם היה גם כזה כמו קלנועית, כן, וממש לעג להראות לנו את הדבר הזה ולחשוב שאף אחד לא ידע מזה והצבא לא פעל, ממש מראים לנו בעצם את כמה השליטה היא אבסולוטית, כמה בדיקת ההיפנות היא חזקה, אז ראינו שם, באמת ראינו את האימפריה, מראה את עצמה, אז זה התיווך למציאות, ומי שחוקר את הסדר העולמי החדש, אילומינטי, חלק שקוראים לזה ככה, הוא מהר מאוד יראה את האימפריה, יראה את הטכניקה שלה, כמה משקרים, כמה היכולת לשקר ולבלבל, זה זרועות מאוד חזקות של האימפריה, זה הצורות שבהן היא שולטת באזרחים, מעבר לכל הרעלים שאנחנו מופגזים בהם. ואם כבר דיברנו על זה, אנחנו מבינים שאותה רומא, בשלב של החלוקה של 10 אצבעות הרגליים, שמתוכם יוצאים גם 10 הקרניים, בשלב הסופי של המלוכות האלה, ואותם קרניים, אותם 10 מלכים האחרונים, רוצים לתת את המלכות שלהם לצורר המשיח. בוא נראה את זה בכתובים, בוא נראה רגע, תקרא בבקשה את התגלות, י"ז פסוק 12. 10 הקרניים אשר ראית הם 10 מלכים אשר עדיין לא קיבלו מלכות, אך יקבלו סמכות כמלכים לשעה אחת יחד עם החיה.
הללו כוונה אחת להם, ויתנו את כוחם וסמכותם לחיה. יפה, אז 10 הקרניים אנחנו נראה בפרק הבא בדניאל, מדובר על אותם 10 מלכים שיוצאים מתוך רומא, מתוך 10 אצבעות הרגליים, ויש להם כוונה אחת לתת את כוחם וסמכותם לחיה. בואו נראה את זה גם בהתגלות י"ז 16. 10 הקרניים אשר ראית והחיה, הללו ישנאו את הזונה ויעשו השוממה והערומה, גם יאכלו את בשרה ואותה ישרפו באש, כי אלוהים נתן בליבם להוציא לפועל את כוונתו, ולהיות עצה אחת ולתת את מלכותם לחיה, עד אשר יתמלאו דברי אלוהים. יפה, אז הנה בצורה מפורשת, להיות עצה אחת ולתת את מלכותם לחיה, דיברנו על זה, גם דיברנו על זה שזה השנאה לישראל, אותה זונה, אז אנחנו מבינים שזה בעצם הסדר העולמי החדש, זה המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע, אנחנו רואים ברובד המוסווה, כן, שההטעיה מראה לנו בעצם, זה דמוקרטיות ועצמאות להמון מדינות, אבל בפועל אנחנו יודעים מדניאל שמדובר באימפריה, ואנחנו מבינים באימפריה שרוצה לעשות סדר עולמי חדש, ויש להם כוונה אחת לתת את המלכות לצורר המשיח, ואיך הם עושים את זה? הם עושים את זה דרך, כמו שאמרנו, מלחמה, משבר כלכלי, כאוס, ומשם בעצם להכין את התשתית לתוך המלכות הזו בצורה מאוד מתוחכמת. אנחנו מבינים שאותו צורר גם מתחזה למשיח ויטעה הרבה מעם ישראל. בוא נראה את זה בספר ההתגלות, בוא נראה איך הם מבצעים את זה, איך זה נראה בספר ההתגלות בפרק ו' פסוקים 1 ו-2. ראיתי כאשר פתח עשה את אחד משבעת החותמות, ושמעתי אחד מארבע החיות אומרת כמו בקול רעם, בוא. ראיתי והנה סוס לבן, והיושב עליו נושא קשת, עטרת ניתנה לו, והוא יצא מנצח ולמען ינצח. יפה, אז הנה אנחנו רואים פה את הפתיחה של החותמות. החותם הראשון זה בעצם אותו סוס לבן, שמי שיושב עליו אנחנו יודעים שזה צורר המשיח, האנטי קרייסט, שנושא קשת, לא ברור איזה קשת, מלחמה או שלום, אנחנו יודעים שהוא יבוא ויגביר ברית אחרי האירועים האלה, ועטרת ניתנה לו, כתר ניתן לו, הקורונה שוב פעם, והוא יוצא מנצח מתוך האירוע הזה, כדי ולמען ינצח. זאת אומרת, אנחנו מבינים מהפסוק הזה, שבעצם כל הסיפור של הפרשים הוא ידוע מראש, והוא נועד למען הניצחון של צורר המשיח, ואם אתה תלך עכשיו לאיזשהו מרוץ סוסים, ואתה תדע מראש מי הולך לנצח, ואני אגיד לך מראש, תשמע, זה הולך לנצח, אז אתה תדע מה תדע על המרוץ הזה, שהוא מה הוא? שהוא מכור. הוא מכור מראש, וזה מה שזה מראה לנו, שהמלחמה הגדולה והמשבר הכלכלי זה משהו מתוכנן, שנועד כדי להמליך את צורר המשיח, ואני חוזר ואומר, שההרוגים הם אמיתיים, מה שיושב מאחורה, התוכנית, היא המתוכננת, וזה השימוש באזרחים תמימים, כמו שדיברנו, והכל כדי להמליך בסוף את צורר המשיח. אני רק אגיד שיש גישה שאומרת שבעצם החלוקה של רומא מתבצעת רק אחרי המלחמה, אבל הנה אנחנו ראינו פה שזה למען ינצח, שהמלחמה נועדה להמליך אותו, ואנחנו יודעים את זה מהטכניקות של רומא, שקודם כל הם מכוונים, ואז מביאים את הפתרון. נכון, הם קודם כל רוצים לצוטט, ואז הם מייצרים כל מיני אירועים, כמו אסון התאומים ודברים כאלה, זה לא הפוך. אנחנו יודעים שזה קורה קודם כל בתוכנית. כן, הם אומרים את זה בעצמם, סדר מתוך כאוס. כן, הכל זה גלוי. אני פשוט מדבר מתוך הנחה שאנשים לא חוקרים, אבל מי שחוקר יודע את זה. יודע את הטכניקה, יודע שהם מכוונים למשהו, וזה גם לא סביר שהחלוקה הזו, שעכשיו הם יהיו בשוקיים, ופתאום אחרי מלחמה הם יתחלקו ל10, לא, זה קודם כל קורה, ואז הם משתמשים בדרכים שלהם להביא את התוצאה. זה לא משהו ספונטני, זה משהו שהוא מתוכנן וידוע מראש. אני רוצה שנראה עוד ראיה לאחדות שלהם עכשיו. אני רוצה שנראה סרטון, דיברנו על הפורום הכלכלי העולמי, על קלאוס שוואב, שהתפטר, אבל אחד מהמייסדים. בוא נראה רגע סרטון שלו בנושא הזה, שהוא מדבר על איך הוא
מלקט מנהיגים לתוך הדבר הזה, בוא נראה. Notion to integrate young leaders is part of the World Economic Forum since many years. When I mention now names like Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. Mm-hmm. But what we are very proud of now, the young generation, like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception for Prime Minister Trudeau, and I know that half of this cabinet, or even more half of this cabinet, are actually young global leaders of the World Economic Forum. And that's true in Argentina too. Wow. Yeah. Sorry. That's true in Argentina as well. It's true in Argentina, and it's true in France now. Mm-hmm. I'm here with the president, who is a young global leader, but... Question et commentaire, questions and comments. The honourable member for Oshawa. Thank you, Mr. Speaker, and I listened to my colleague's speech. I had a constituent that wanted me to ask a question about outside interference to our democracy. Klaus Schwab is the head of the World Economic Forum, and he bragged how his subversive WEF, World Economic Forum, has, quoted, infiltrated governments around the world. He said that his organization had penetrated more than half of Canada's cabinet. And I was wondering, in the interest of transparency, could the member please name which cabinet ministers are on board with the WEF's agenda? My concern is the deputy. Order. I know that the member was in a really good question there, but the audio is really bad, and the video is really bad as well. And I apologize. I don't know if the member. Okay, let's try again. The honourable member for Timmins James Bay. Mr. Speaker, that member is promoting open disinformation. That's not debate. We have to call out disinformation. We'll get into debate again. The honourable member, questions and comments, the honourable member for Lambton, Kent, Middlesex. אז הנה, ראית את קלאוס שואב, כן, שחקן בכיר באימפריה, דמות בכירה מאוד, אומר בפירוש, איך הוא מגייס מנהיגים צעירים, ואיך הוא אומר שם, אני מחדיר אותם לתוך הקבינטים, ומתגאה בזה שבקנדה כבר 50% הוא כבר החדיר לתוך הקבינט, וראינו שם את הבחור מגמגם, כששואלים אותו על הדבר הזה, אז אנחנו רואים איך הכל שם מאוחד, איך הכל מתוכנן, איך האימפריה עכשיו פשוט מהודקת, בניגוד דרך אגב, לשאר המקומות, הפרד ומשול וסכסוכים, שם כרגע המצב מאוד מאוד מאוחד, וכמו שאמרנו, הם אומרים, סדר עולמי חדש, זה רק מעיד שהם כבר מתוכננים, אמרנו, הם מתוכננים גם המון שנים אחורה, ראינו את זה גם באקונומיסט, שמודיעים לנו בדיוק מה הולך להיות, אנחנו גם יודעים, אחרי שחקרנו, גם מי המעורבים, אנחנו נראה ראיות ברורות לצורר המשיח, למלך הדרום, אנחנו נראה את כל הדברים האלה דרך דניאל, מה שאומר שכבר אנחנו נמצאים ממש ב10 הקרניים, כבר באחדות שלהם לתת את הסמכות והכוח למלכות החיה, ממש לפני צורת הפעולה, עשו המון טסטים בנושא הזה, עשו מלחמות אזוריות, עשו זריקה, עשו תו, הזיזו ערים למרכז, ראו שגם את זה, גם זה עובר, וזו המציאות כרגע, וזה מתחבר, המציאות הזו שדיברנו עליה עכשיו, מתכתבת עם המציאות התנ"כית, ולכן אנחנו מבינים שזו המציאות בפועל, רק פשוט צריך להזיז את הענפים של ההטעיה, ואז הדבר הזה נראה ברור. זה סוגר לנו בעצם את הסיפור הזה של מה אנחנו רואים כרגע במציאות, ונסגור את הפרק מפסוק מ"ו, אם אתה יכול לקרוא לנו את מ"ו עד מ"ט.
אז נפל המלך נבוכדנצר אפיים ארצה, וישתחווה לדניאל, וציווה להגיש לו מנחה וקטורת. ויען המלך לדניאל, ויאמר, אמת הדבר כי אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים, ואדון המלכים הוא מגלה הסודות, כי יכולת לגלות את הסוד הזה. וישא המלך את ראש דניאל, ויתן לו מתנות גדולות ורבות, וישלט אותו על כל מדינת בבל, וישם אותו לראש על כל חכמי בבל. ויבקש דניאל מן המלך, וימן המלך את שדרוך, מישך ועבד נגו, על פקודת מדינת בבל, ודניאל נשאר בחצר המלך. יפה, אז הנה הסיום של הפרק. אז אנחנו רואים פה את הכבוד שמקבל אבא הקדוש שלנו, שמגלה את הסוד, והנה גם מלך בבל מכיר ביהובה כאלוהי האלוהים, כותב, ואדון המלכים הוא מגלה הסודות. כתוצאה מזה דניאל מקבל מתנות גדולות, והוא הופך להיות בעצם הראש של מדינת בבל, ושם אותו כראש על כל חכמי בבל. איזה תפקיד פתאום דניאל מקבל, ועם התפקיד הזה הוא גם מבקש את המינוי של הקרובים. רק נגיד פה שדניאל ממש צעיר פה. כן, אנחנו ממש צעיר, אנחנו יודעים את הזמנים, אז דניאל ממש צעיר, וככה דניאל מתחיל את מסע הנבואה שלו, וככה נגמר הפרק, פרק מאוד עוצמתי. אז אני רק כזה נעשה סיכום. אז התחלנו בעצם עם החלום של נבוכדנצר והדרישה שלו להגיד מה האינפורמציה של החלום ומה הפתרון. ראינו שאין תשובה, שהוא מכיל דין מוות. ראינו בעצם את התחינה לאלוהים, את הבקשה של החסד והרחמים לפתרון, שמי שבעצם עוזר לנו כשיש דין מוות זה רק אלוהים. ראינו שם את חלום הצלם, את 4 היסודות, ועד שלב של כפות הרגליים, ששם גם ראינו את הערבוב עם החרס, וראינו שהחלום הזה משקף את 4 המלכויות שמגיעות ממלכות בבל של נבוכדנצר עד מלכות רומא. דיברנו אז, נכנסנו ככה לרזולוציה של רומא, לשלב השוקיים המובהק, הברזל, ואז לאט לאט לשלב השני, לשלב שאנחנו לא רואים, שזה מעורבב, לא מבינים מי זה מי, נפילים, בריתות. ראינו את כל הסיפור הזה של רומא, דיברנו נגענו במלאכים הנופלים כמו שאמרתי, ובסוף שמי שמפורר את המלכות הזו זה המשיח, על הטבע האלוהי שלו, לא ביד אדם, והרמז בעצם בין אותה אבן של דוד שמפילה את גוליית הנפיל, כרמז למשיח בן דוד שמפיל את מלכות רומא, ואת אנשי השם מספר בראשית, אותם אנשים בעלי מעמד, אותם נפילים. דעתי זה רמז די ברור. ודיברנו גם על 2 ההגאות, נכון? 2 ההגאות, על המכה בעקב גם ברומא וחזרה מכה בראש, וככה אנחנו בעצם מסיימים פרק מסיבי מאוד של דניאל. אני מציע ככה לשמוע את זה כמה פעמים, לעבור על זה עם הקריאה, לעשות עיבוד של המידע, כי הפרק הזה ייתן לנו בעצם את התשתית להמשך. בפרק הבא אנחנו נלך לפרק ז', כי אני לא רוצה שנרד מהקו הזה של הנבואה של האימפריות, שפרק ז' ופרק ח', אנחנו נמשיך משם, ואחרי זה נחזור לשאר הפרקים, כדי שנוכל לייצר רצף מאוד ברור של הנבואה והאימפריות, ומה הולך להיות באחרית הימים. זהו, סיימנו את הפרק, פרק עוצמתי. תודה למי שהקשיב והיה, תודה לך על הקריאה האדירה שלך. תודה לך על ההסבר המדויק. תודה. אז אנחנו נגיד שמי שרוצה, מי שהרגיש שהמידע הזה נגע בו, לשתף, זה מידע חשוב בעינינו, זה נותן הרבה אור על מה שקורה, ואנחנו נתראה בפרק הבא, פרק ז', נראה איך הסיפור הזה של המלכויות מקבל עוד רזולוציה, נתחיל לראות קצת רמזים לצורר המשיח. נגיד שקרובה מלכות שמיים. קרובה מלכות שמיים, ותודה לישוע. אמן. תודה לאלוהים, נתראה.